מה יותר טוב מארוחה טעימה בחברת חברים? לדעתנו שום דבר, ואת האתגר החדש יעזור שוב כדי לוודא את זה. זה היה שוקולד, מתוק ומאוד מאוד כיף. באופן כללי אתה בהחלט אוהב את זה. מי, בוא נערים את המכסים האלה מהר. בואו, בציח! מזל טוב, ואני לא חושב שיש לי מזל. אני לא מאמין למראה עיניי. אלה תולעים, חיות, מגעיל, אני לא אוכל את זה. אני מצטערת, אבל אתה צריך. אני חושב שיש לי בחירה. תראי, התולעים ברחו. הם גמורים. אני חושבת שאתה מסיע או ציינזי, אבל שום דבר, יש לי רעיון. הנה לך. בעזרת כף, זאת אוכלו לאסוף. תודה רבה, איזה רעיון נהדר. צידי שלעולם לא אשכח את זה. כל שנותר לא להוות שהשוקולד יהפוך את התולעים לטעימות, בעוד שאני לא בטוח. את הרגשות מוזרות. אני מרגיש שוקולד ותולעים, זהו נגמר, אני רוצה לשתות את זה. טוב יותר. אני לא יודעת איך להתמודד עם זה, ובכן אני לא עומדת בפני משימות קשות כאלה. אני מוכנה לאכול בשמחה את כל הפרסות של הרציח. אני אפילו לא יודעת מאיפה להתחיל. העיניים שלי, הסיסי, שוקולד משלים את דעתם בצורה מושלמת. בסדר, עכשיו אני יכולה לעשות את זה. הרציח כבר לא מתאים בפה, אבל אני לא מספיקה. למה שלא תתחלקי בי? בסדר, תחזיק את המחזיקה. זו הייתה פתיחה, אינדי. איך עבדתי אליך בגלות? אני לא הולכת להתחלק בך, אפילו לא לחלום. אני בטוחה שאני יכולה להתמודד עם זה מהר. ובכן, בואו נמשיך. נשאר קצת טעים. יש לי מזל גדול. שום דבר. גם אני אי פעם מחייך מזל. ועכשיו אני רוצה לנקום בך. זה מגיל לך. בוא נראה איך את אוהבת את התולעים בשוקולד. אני מניח שלא תתרגש מהם. אני אשאיר אותם פה. מצוין, השוקולד קפוע. עכשיו התולעים האלה נראות כמו שוקולד. הם כל כך מעורר תאבון. אני רוצה לנסות, אני לא יכול להפסיק. אני אוהב את זה, זה טעים. טוב, אני שכחתי על זה, אני מוכן לאכול את זה עד הסוף. ממתקים, גם אני אשמח לנסות. לא הפעם, מי. אמנות חדשות, נהדר. אני מניח שהפעם אני צריך לפתוח את הצלחת שלי קודם. מה זה? צ'ילי? בסוכריה על מקל? מעולם לא ראיתי שום דבר כזה. אני רואה שמישהו שוב חסר מזל. תפסיקי לצחוק, מי. עדיף לפתוח את הצלחת שלך. כרגיל, נזרק ענת? אני מאוד מופתעת. אני לא מבינה מה לעשות איתו. אולי יש משהו טעים בפנים? או, כמה חמוץ. הפנים שלי השתפשו. אבל אני חושבת, אם אתה מעורבב את זה עם שוקולד, אז אפשר לקבל משהו טעים. אני צריכה לנסות. אני בהחלט לא מבזבזת שום דבר. זה נראה מעניין. אין זה תכיל להצלחה. כמו שצריך לנער הכל, ואחרי מיד לשלוח אותו לפה. וואו, שוקולד מעורבב עם שוקולד. נהדר. אני בטוחה שאתם גם יהיה טוב מאוד. או, כן, לא טעיתי, אבל זה לא כל כך חמוץ כמו שהיה. מה אתה יושב, אינדי, תאכל את המקל שלך? האמת שאני קצת מפחד. אבל זה טעים. אולי פחדתי סתם? אני אוסיף שוקולד, אז זה בהחלט יהיה פצצה מתוקה. וואו, זה נראה מדהים. אז אני רוצה ללקק מהר. מגניב. זה נעשה אפילו יותר טוב. אני לא יכול להפסיק. טוב, לא נשאר שום דבר אחרי סוכריה. זה מוזר, חם פה. אוי לא, שכחתי על הפלפל. מה אפשר לעשות? יהיה פה אש עכשיו. נראה שזה נהיה קל יותר, צריך לעשות משהו. אני אעזור לך, תפתח את הפה. נראה שמרגיש יותר טוב. טוב, הגעתי בזמן, תודה. אני לא יכולה לחכות להמשיך בארוחה הצהרה עם הדעימה שלנו. הפעם אני פותחת ראשונה. סושי היסטרי. לא זה, מגק חי, למה יש לי מזל כזה על החרקים? כן, אינדי, זה בהחלט לא היום שלך. מזל שיש לי מזל המון.
המקלות מוכנים, אני יכולה להתחיל לאכול. הסושי האלה כל כך יפות, כשמסתכלת עליהם אני מזלה ריר. אני מקווה שהשוקולד לא יקלקל את הטעם, זה עדיין נראה נהדר. עד כן לא רע, ברור שיש בזה משהו. אהבתי את זה. יש לי רעיון. למה לדרוח כאשר אתה יכול לאכול הכל בבת אחת? אינזי, תסתכל, תלמד. אני אראה לך איך להתמודד עם סושי. תראה, הם יושבים בצורה מושלמת על זה, רק נשאר לרחוץ אותם בשוקולד כמו שצריך. נראה מדהים, אני פשוט גאונית, וראוי לפרס טעים. מעולם לא חשבתי שמלוח מחמיא למתוק כל כך טוב, אני פשוט לא יכולה להתאפק, לא לאכול את כל הפירורים האחרונים. זה סופר, אין מילים. אני מודה, לפעמים את מפחידה אותי, מי למשל עכשיו. איך את אוכלת את זה? מגיל להסתכל וגם על המקק שלי, אגב גם אני אפילו מפחד לגעת בו. שוב, אקרא במחשבה גאונית, הנה אנזי, קח את זה, אתה צריך אותם. תודה, כמו תמיד. את עוזרת לי עם הרעיונות מתובשים שלך. בואי נשובב קטן, הגיע הזמן ללכת למזרק השוקולד. אתה נראה טוב עם חום. אתה באמת אוכל את זה? אני לא יכולה להסתכל בשקט. אמרת בעצמך שאין לי ברירה, אני אצטרך לנסות את זה. איזה רושם מעורפל. אני יודע, אני חייב לומר שאהבתי את זה. הג'וק הפך לשוקולד לחלוטין, מגניב. לא אכלתי לדמיין את הטוב ביותר. לפעמים אתה מפציע אותי, אנזי. הגיע הזמן לראות מה מחכה לנו בסיבוב הזה. וואו, יש משהו מגניב. טלפון עם פופיט, נהדר. אני אוהב ללחוץ על הכפתורים האלה. בוא נראה, יש לי. ובכן זה כישלון. תמנון ענק, חלקלק, זה פשוט נראה מגעיל. אני אפילו לא יכולה לגעת בו. בדיעבון מי, אל תצטרכי לנסות את זה. אולי שוקולד תשפר אותו. אין לי עוד מה לקוות. זה עדיין נראה מגעיל. אני בהחלט צריך להוריד את הדרך שבה את אוכלת את זה. אני חייבת להתמודד עם חזקה. כמה קשה, אני לא יכולה למשוך, איך זה הוא בכלל לא ללוס. נראה כמו גומי ישן. נגמור את הקטע, זהו. אני מציע לך לא להפסיק. הסרטון שלך יש לו הצלחה גדולה. מה אתה עושה, אינזי? אתה לא צריך לרשום את זה. עכשיו נצטרך לאכול עד הסוף כדי שכולם ידעו כמו שאני חזקה. בראבו. הגיע הזמן לנקמה. עכשיו תורך לשלוח את הטלפון שלך ישר למזרקה. אבל זה לא הוגן. זה יכול להישבר. כמה קשה. כמעט שברתי שיניים. אני לא אוכל לאכול את זה. אני אנסה רק ללקק את השוקולד מלמעלה. אני רואה שאתה במצב רוח רע. כמה חבל. זה בסדר. אני אתקן את זה. יש רעיון. יש צורך להסיר את הקופסה מהטלפון, לסגור את החור מהמצלמה ויצקים את השוקולד לתוכה. אני בטוח שזה יהיה טוב מאוד. עם זאת, את תראי את זה עכשיו. זה שוקולד אמיתי בצורה פופית. זה נראה טעים, אתה חייב להתחלק בי. אין מצב, בלי תקוות. צחקת עליי, אז אל תקבלי שום דבר. זה טעים. זה מאוד מגניב. איך עשית את זה? יכולת לתת לי חתיכה קטנה של ידידות ותיקה, חמדן. המתח תמיד משך אותי. מה זה? נראה כמו אבוקדו. יש לי סיר של אדמה. מה זה? מה אני אומר לעשות עם זה? איכס. זה מסריח ממש מגעיל. אינזי, אתה תמיד לא מרוצה מכל דבר. קח ממני דוגמה. אני אוכלת בשמחה אבוקדה, אבל קודם צריך לחלק אותה לשני חצאים. סכין הד יעזור לי בזה. כמעט הצלחתי, נשאר מעט מאוד. זה נעשה. אני מקצוענית אמיתית. עכשיו אפשר לשפוך שוקולד ישר פנימה. אני אנסה. זה עובד נהדר. אבוקדה כמו סירה.
בדיוק מה שצריך. עכשיו השוקולד יהיה מאוד נוח לשתות, אבל עדיף לקחת את הקפי ולאכול מיד. איזה ביס מעורר צהבון, אני אוהבת את זה. די טוב. בעדינות, בעדינות, זה מתוק. אני לא אפסיק, אני רוצה את תוספת. מעולם לא חשבתי ששוקולד הולך כל כך טוב עם אבוקדו. טוב שיש לי עוד חצי. אולי אני מיד להסיר את הקליפה ממנה, כדי שהיא לא תמנע ממני ליהנות. איזה יופי, אני לא מספיקה להיות מופתע מיופי הזה. אלוהי, עוד קצת ואני אבלע את הלשון שלי בענה. אגב, אתה יכול למלא קליפה בשוקולד. תראה, אינזי, זה מאוד נוח. מגניב, אני כל כך חכמה ומגיע לי כל ממתקים בעולם. זהו זה, אני לא יכול להסתכל על זה יותר, יש לי צהבון. יש לך סיר של אדמה, זוכר? הנה לך לאכול אותו. אני לא חושב שזה רעיון טוב, אבל זה שווה לנסות, עדיין אין לי אפשרויות אחרות. אולי שוקולד עשה אדמה יותר מתוקה? למרות שאני לא חושב, אני אפילו לא יודע איך לעבוד עם זה. מה היית עושה בלידי? תחזיק את הקף. את בדיוק בזמן עם העזרה שלך, תודה. למעשה אני לא ממש רוצה לנסות את זה. המרה לא טעים בכלל. איזה קרנצ'י מגיל. אם הייתי במקום שלך הייתי יורקת את זה. מגיל, אני רוצה לשטוף את הפה שלי עם סבון, אבל אני חושב שעליתי על משהו. אני צריך עצם מהאבוקדו. עכשיו אני אשים אותה באדמה והיא תנבוד. העיקר הוא לחפור עמוק יותר. זהו, כל עוד הכל הולך לפי התוכנית, אני אפזר אדמה ואשדד. זה חובה. יש לי אחד צריך לקחת שוקולד במקום מים, ואז זה בהחלט יתברר מגניב. כדי להתחיל, אני אקליט אותה בפחית, אשקיע כדי שיהיה נוח להשקות. נהדר, אני עושה עבודה נהדרת, כאילו עשיתי את זה כל החיים. אז אינזי, יש תוצאה כלשהו? תהי סבלנית, מאי, אני בטוח שהצליח. אני חושבת שזה כישלון. תראי, אבוקדו נובד, אמרתי לך. זה מדהים, הצמח שלי הוא שוקולד. אני חייב לנסות את זה מיד. אלוהים, זה נראה מדהים. אני מקווה שהאדם לא יתפוצץ. כן, מגניב, זה כמו ממתק שוקולד אמיתי. אפילו טוב יותר. למעשה שתלת את העצם שלי, אז אתה חייב להתחלק בי. בסדר, שיהיה הפעם אני אצום את העיניים על טריקים של האחמי. אני חושב שיש מספיק לכולם. תקחי, תודה רבה, אני לא יכולה לחכות לנסות את זה, זה נראה ממש יפה. על זה האתגר שוקולד שלנו הגיע לסיומו. אנו מקווים שהוא לטעמך. אם כן, אל תחסוך לייקים והראות טובות. ביי ביי!